רק אצלנו מגוון פוטונים נבחר. אנחנו יכולים לראות פה את המזרון הקלאסי שעשוי בכותנה וגום אוויר. פה ניתן לראות את המזרון הפוטון הזול, מה שנקרא. נראה טוב מאוד. הוא קצת יותר פלאפי, מה שנקרא, מהמזרון עם הכותנה. קל יותר. אפשר לראות פה את המזרון עם הלטקס. כשאנחנו מדברים על לטקס, אנחנו מדברים על לטקס טבעי, טהור, תוצרת איטליה, עבה מאוד. אני בדרך כלל שם כשתי פלטות כאלו בתוך מזרון. ויש לנו גם את המזרן, קשה קצת לראות, הוא עבה יותר. זה הפוטון עם הקפיצים, קפיצים מבודדים. גם מזרון מאוד נוח, עשוי קפיצים מבודדים עם כותנה כמובן, כנהוג. זהו, פוטונים, הרצל 75 תל אביב. אתם מוזמנים.